את מלוא רוח של יום העצמאות מביע פזמון מהשיר שבט אחים ואחיות. כאן זה בית, כאן זה לב, ועוד ככה לא עוזב, אבותינו שורשים, ואנחנו הפרחים המנגינות, שבט אחים ואחיות. כל רעיון מתעצם עם תוספת שמחה מתלווה. להלן ריקוד שמחה ליום העצמאות עם השיר עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, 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 עם ישראל חי.